להתקלח. לא, פשוט חייבת, אני תפסתי קודם. אבל למה פה? בכוונה? כן, בואי לראות איך תציצי, טוב? אני מתפקרת. למה הלכתי לדייט? אני לא צריכה שישמרו עליי. מה תפוקה? מה הקשר? מי שלח אותך, אמא או אבא? וואי, חי בסרט. את עצבנית? אני לא מבינה. כן. פעם אחרונה שאת דופקת לי בארץ. מה, את צריכה שאני אעשה איתך סיבוב? זה הקטע? לא, אני לא רוצה לך שום דבר. יכולתי לקבוע חזרות, את יודעת? כל זה ישבתי כמו סתומה וחיכיתי לך. מישהו ביקש ממך לחכות לי? אני גם יודעת ללכת לבד, את יודעת. תראי. ימין, שמאל, ימין, שמאל. ירדני, מתי תדמי כאן עכשיו? אני קורעת אותך! ימין, שמאל, ימין. אני הולכת להזמין פיצה. את רוצה או שבא להמשיך להתעצבן? וואי, מה זה לא מזמינה פיצה? מה את אומרת? כוס אמא שלך! כוס אמא שלך! סבבה, אז חצי עם פטריות ובצל וחצי עם בולגרית. כן. סבבה, 054. את באמת חושבת שאני הולכת איתך בגלל אמא ואבא? כן. מה, אנחנו עוקבים אחרייך כאילו? זה לא רק ההליכה שלך, את יודעת. מה נתפסת על ההליכה הזאת פתאום? שנתיים זה פתאום? סבבה, את יודעת מה? אז מהיום זאת ההליכה שלי. ואם לא בא לי אז אני גם לא אלך. סבבה, אין בעיה. תזמיני פיצה, נראה מה אמא תגיד על זה. סבבה, נראה מה אמא תגיד על חברה שלך. מה? הקטנה הזאת עם השיער השחור. לא ראית את הפנים שלה פשוט, כי הם היו בתוך הפה שלך, אז... איפה ראית את זה? למה? היו כמה מקומות? מה, את עוקבת אחריי כאילו? מישהי חיה בסרט שעוקבים אחריה. סתמי. למי סיפרת? מי יודע? תום, תנשמי. אף אחד לא יודע. כאילו, אני לא סיפרתי לאף אחד. אני יכולה לצאת גם עם בנים עם בעלי. אז עכשיו את רוצה להיות הומו? מה קשור הומו? מה יש לך עם ההגדרות האלה? בן שאוהב בנים זה הומו. ככה או ככה את לא רגילה. לא, ואת, יש שמנה. אני לפחות לא מנסה להסתיר את זה. אתה הומו שחולה. טוב, סיימנו עם הבדיחות, הומו. אני יוצאת מהארון היום בארוחת ערב. סבבה, בהצלחה. אני עושה איבנט להלוויה שלך בפייסבוק, אמא תהרוג אותך. אני לא מפחדת מאמא. וואלה? אז למה את מחביאה טעמי מתחת למיטה? זאת את גונבת לי את הטעמי? יאונו, את לא יכולה לבוא, לבקש, נו, את רואה שאת פחדנית. אני פחדנית? חכי תראה היום בערב, את לא תספיקי להגיד אני דובה ואני כבר אצא. אל תקרא לי דבה. סליחה, שמנה. ככה או ככה אני יוצאת היום מהארון לפנייך. היית רוצה. את לא תספיקי להגיד אני אוהבת בנות ואני כבר אצא כתום לסבית. מה שתגידי. מה שתגידי. נו בואי כבר. תראי פה. יואו, איזה כבדה. מי שמדברת. נו, את לא תזי. בואי כבר. אני אוכלת פיצה כל שבוע. או חודשיים. מגש שלם? שני סלייסים, מה עשית ממני? למה את עושה את זה? כאילו, אז בשביל מה את הולכת לדיאטנית? אני מפסיקה ללכת עליה, טוב? אני גם הולכת לספר להורים. מה את משחקת אותה? בחיים את לא תגידי להם. למה, אני פחדנית כמוך? מה קשור? מה, אני החלטתי לדפוק לעצמי את החיים? אתם דופקים לי את החיים עם כל הדיאטות האלה. מי זה אתם? את, אמא, אבא, מעיין, כולכם. את קובעת לי מה לאכול בדיוק כמו אמא ואבא. אז מה, כאילו... מה הקטע? החלטת שתהיי ככה כל החיים? מה, שמנה כאילו?
תגידי, שמנה. סבבה, שמנה, סבבה? סבבה. את החלטת שאת תהיי לסבית כל החיים שלך? מי לסבית? אהבת. אז איך את קוראת לזה? סתם, אני אוהבת בנות. סבבה. לסבית. את החלטת שתהיי ככה כל החיים שלך? לא מחליטים את זה, אני כזאת נראה לי. סבבה. אז אני כזאת. כן, אבל את יכולה לשנות את זה. אז אם אפשר לשנות אותי, זה אומר שצריך. אולי לך טוב יותר. בא קלידה? זאת שאלה? תכלס. טילון המגנו. ברור ששוקו בו. Don't know how, but that's something extra delicious, something sweet but nutritious, something good. But I guess we blew, man, I guess we moved, man, I guess we did, man, I guess we